דבר, הגשש חלן. از منظر حقوقی بین المللی اخلاقی در جایگاهی قرار ندارد که نسبت به دیگر طرفها در منطقه یا خارج از منطقه اتهامات و ادعاهایی رو مطرح بکنه. ما این ادعاها رو به شکل کامل مردود و بی ارزش تلقی میکنیم. אני רוצה להגיד לכם, חברי הכנסת ומשפחות יקרות, לא היינו מצליחים
לשחרר עד כה למעלה מ-100 מן החטופים בלי הלחץ הצבאי. כל הלחצים שאנחנו מפעילים, המדיניים, המודיעיניים, מאמצים רבים אחרים, לא היו צולחים בלי הלחץ הצבאי. ואנחנו לא נצליח לשחרר את כל החטופים בלי לחץ צבאי. לחץ צבאי, לחץ מבצעי, לחץ מדיני. ולכן דבר אחד לא נעשה. לא נפסיק להילחם. אותו הדבר, הגשש חלם וחברו עוז, חייבים להמשיך.